אני, מאיר בן יוסף, זכרו לברכה, ולאה ברוכין, תיבדל לחיים ארוכים, אבא לאביגיל, בועז, יואב ויובל, משים משואה זו למען השיחה בין מורים לתלמידיהם. שיחה היא דבר חיוני לחיים, היא דבר מרכזי בעבודת המורה, היא דבר מהותי בדמוקרטיה. דמוקרטיה מאפשרת שיחה בין אנשים המסכימים זה עם זה או חולקים זה על זה במוקדי שיחה רבים ושונים. שיחה דמוקרטית היא שיחה של ארגומנטציה. כדי שאכן תתקיים שיחה דמוקרטית יש להתגבר על כמה מכשולים. אחד, שליטה של גורם אחד בשיחה, גורם שקובע ומכתיב לבד את כללי השיחה. שתיים, היררכיה, זו תקשורת חד-כיוונית שמתרחשת מלמעלה למטה. זה קיים בעיקר בהקשר הצבאי או בין כובש לנכבש. שם יש כיוון זרימה אחד, גורם אחד נותן הוראה לגורם שני מבלי לצפות ממנו לענות או להתווכח. שלוש, חתירה תחת הלגיטימיות של דברים שאמר אחד הצדדים. אין שיחה דמוקרטית בין צדדים כאשר צד אחד רואה בצד השני בוגד. מצב כזה לא נותן מקום לחשיבה ביקורתית. ארבע, יושר ואמינות. שיחה דמוקרטית בלתי אפשרית במצב של אמירת שקרים, סילוף או יצירת מניפולציות. ההנחה ביסוד שיחה דמוקרטית היא שמי שמשתתף בה מדבר בכנות. מורים בכלל ומורים לאזרחות בפרט לא כל כך אוהבים להתמודד עם כיתה תוססת בגלל החשש מפני אובדן שליטה. כאשר נדרש המורה להשקיע מאמץ בהתמודדות עם אופיים, אישיותם, תכונותיהם ורגשותיהם של התלמידים כדי לשמר בידיו את השליטה, הוא יעדיף להימנע משיחה על נושאים שנויים במחלוקת, כי המטרה היא משמעת וצייתנות. מורים רבים גם חושבים שאסור להם להביע את עמדתם בנושאים העומדים על סדר היום. הם מניחים שמצופה מהם להיות ניטרלים ולשמור על אובייקטיביות. אני חושב שתפיסה זו שגויה מיסודה, היא מונעת מפני התלמידים שקיפות מלאה בנוגע לתפיסת עולמו של המורה. הם עלולים להסיק שמה שהמורה אומר הוא דבר שאין לפקפק בו ואין לערער עליו, ולכן אין סיבה לשאול שאלות. אבל אין כמו להציג בפני התלמידים נושאים שהמערכת הממלכתית בוחרת להשתיק או להסתיר. הפרי האסור הוא הפרי הנחשק, הוא שמעורר אצל התלמידים סקרנות. התלמידים מבינים שהמושתק יכול להשפיע גם על ההכרה וגם על התודעה. התלמידים מתחילים לשאול שאלות. נושא שנוי במחלוקת מעורר רגשות, וזה בסדר להביע רגשות. מחלוקות מעוררות עניין ומחשבה, הן נשארות זמן רב בזיכרון. התלמידים מבינים שהמורה מתייחס אליהם בכבוד על אף ואולי בגלל שהוא מנסה לאתגר את התפיסות שלהם, שהוא רוצה לשמוע מה יש להם להגיד, שהוא רואה בהם שותפים לשיחה, כאלה שיכולים להשפיע על ההוויה. המאמורה הראשונה בעשייה הזאת היא הבורות. דיונים רבים אינם מתנהלים על בסיס ידע של התלמידים. הבורות מקשה על דיון פורה ומעמיק. לפעמים זה עלול להביא להתלהמות ולשימוש בסיסמאות וקלישאות. לפעמים הבורות היא קרקע פוריה להתקפה על המורה. אם כל כך רע לך, למה אתה לא הולך לעזה? אבל בהדרגה מבינים התלמידים שהביקורת איננה נובעת משנאת הבית, אלא מאהבת הבית, מן הרצון שהבית יהיה טוב יותר. התלמידים מבינים ששמאלנים לא שונאים את מדינת ישראל. הבורות היא הזדמנות טובה לדבר על הגורמים שהבורות משרתת אותם, על אלה שמבקשים להנציח אותם. היא הזדמנות טובה להציג בפני התלמידים עובדות ונתונים שאינם יודעים. היא מאפשרת למורה לעשות הבחנה בין עובדות לבין פרשנות והשקפת עולם. המאמורה השנייה היא ביסוס מסקנות כוללניות על החוויה האישית. התלמידים מביאים את עולמם. הם לא מבינים שהחוויה האישית היא בסיס צר מדי שאיננו מספיק לצורך הסקת מסקנות כוללניות. אבא שלי סיפר לי או סבא שלי סיפר לי. אבל במשך הזמן הם מבינים ששאלת שאלות והטלת ספק באמירות של אנשים אהובים וקרובים לא סותרת את האהבה. המאמורה השלישית היא קדושת האיזון. למה אתה מראה רק צד אחד? למה אתה עושה שטיפת מוח? זו הזדמנות לחשוף את המערכת בחולשתה.
האם תוכנית הלימודים מאוזנת? האם יש בה מגוון של עמדות ונרטיבים? האם יש צד שמושתק או מודחק? עד כמה המיעוט מונחח בציבוריות? שיעור האזרחות מאפשר למורה לבצע איזון בכך שהוא מנחיח את המיעוט. המאמורה הרביעית היא המתח בין למידה ביקורתית לבין הרצון להנחיל את המורשת. הביקורת נתפסת כדבר שיכול להחליש ולהוביל לפירוק. ביקורת איננה רק הליכה נגד, היא חידוש של החשיבה, כי האתגר של הדמוקרטיה הוא להכיל את הקונפליקט, אבל בישראל הבריחה מן המחלוקת הפכה לאסטרטגיה. המאמורה החמישית והאחרונה היא תחושת האשמה. חשיפת התלמידים לעוולות שנעשו ונעשות מערערת אותם ומאמיסה עליהם. פעמים רבות היא יוצרת התגוננות. אם מדברים למשל על תרבות האונס, אז יש בנים שמתגוננים. ואם מדברים על השסע הדתי, יש תלמידים מרקע אשכנזי שמתגוננים. ואם מדברים על הכיבוש, אז יש הרבה הדחקה, תחושת אשמה והתגוננות. למה אתה לא מדבר על הפיגועים שהם עושים? הרגע הזה נותן למורה הזדמנות לדבר על ההבדל בין אשמה לבין אחריות, בין עצימת עיניים לבין נקיטת עמדה. זו ההזדמנות לדבר על כך שמדובר במציאות אנושית שהיא ברת שינוי ושהשינוי תלוי בנו. ביצירה של שיחה בין יהודים לפלסטינים, שיחה מחייבת את סיום הכיבוש. יצירת השיחה היא המשימה העומדת בליבת עבודתו של כל מורה, של כל איש חינוך, ויש עם מי לדבר, תמיד יש עם מי לדבר. יצירת שיחה משותפת ומתמשכת היא הכרח המציאות, היא תנאי לכך שנזכה להגיע ליום בו יחיו כאן יהודים ופלסטינים בשלום, בשוויון, בכבוד, בידידות ובשיתוף פעולה. וכשזה יקרה, ורק כשזה יקרה, אפשר יהיה לסיים במשפט ולתפארת מדינות ישראל ופלסטין.